הסלמה בשלוש חזיתות, פיגוע דקירה בירושלים. צעיר נדקר באורח קשה בעיר העתיקה, המחבל נורה למוות. איום המנהרות. צהל השמיד שתי מנהרות טרור מעזה. במערכת הביטחונית נערכים להסלמה לקראת חג הפסח. אנחנו לוקחים את הכל בחשבון, יש ריבוי התראות לצערנו, ואנחנו מתגבירים כמובן בהתאם. פיגוע הדריסה בשומרון. מאות ליוו למנוחות את סרן זיו דאוס ואת סמל נתנאל קהלני שנהרגו בפיגוע. שמחתי שהילד שלי יחזור אליי כמו שהוא הלך. מיד משדר מיוחד של כתבי ופרשני כאן חדשות. סודות הקמפיין. המצביעים הערבים מאים בכמויות אדירות לקלפי. שלוש שנים מאז ניצחון הליכוד, המסמכים נחשפים. כך התנהל הקמפיין בידי מי שהפכו לעדי מדינה נגד נתניהו, ניר חפץ ושלמה פילבר. ביבי יושב עם הטושים. הוא כותב, הוא מצייר, הוא מסביר, הוא עושה את העבודה. הרוצח השקט, סדרת כתבות על מחדל הזיהומים בבתי החולים בישראל. והערב... הוא נלחם בסרטן, הוא ניצח את הסרטן. אבל הוא לא יצליח לנצח את החיידקים בבית החולים. כך שוכבים חולים שאמורים להיות בבידוד לצד חולים אחרים. אני והצוות שלי נאלצים לטפל בחולים ששוכבים בפרוסדורים. כול עולם גרסת החיילות. השירים שכל כך אהב, מבטאים את ראשם זאת הדרך שלה. עשרות חיילות דתיות ובנות המכינות הקדם צבאיות בשיר משותף כתשובה לביקורת כלפי גיוס נשים לצהל. מה זה? מה קרה לכם? זה ציונות דתית? באנו לפה לשיר, לשמוח. חדשות הערב עם גאולה אבן סער. ערב טוב ושלום רב לכם. יממה של הסלמה בשלוש חזיתות. אחר הצהריים, פיגוע דקירה בעיר העתיקה בירושלים. ישראלי נפצע קשה מאוד, מנסים לייצב את מצבו. המחבל נורה ונהרג. הלילה, צהל מנטרל שתי מנהרות ברצועת עזה. אחת מהן, מנהרה התקפית, חודרת לתוך שטח ישראל. הקצין והחייל שנהרגו ביום שישי בפיגוע דריסה בשומרון הובאו אמש והיום למנוחות. הבוקר נלכד רוצחו של הרב איתמר בן גל. האם אנחנו ניצבים לפני גל נוסף של אלימות ופיגועים בזירות השונות? מיד נהיה עם כתבינו במוקדי ההתרחשויות הרבים. בירושלים יערה שפירה, בעיר העתיקה, ורד פלמן בבית החולים שערי צדק. איציק זוארץ כתבנו בגבול הרצועה, משה שטיינמיץ במחסום מקבים, ואיתנו באולפן גילי כהן ורועי שרון, באולפן בחיפה גל ברג. אנחנו מתחילים איתך רועי שרון. כשרואים מה קורה בדרום, בירושלים וגם ביהודה ושומרון, אפשר לדבר על הסלמה לא מקרית? כן, במערכת הביטחון הם מזהים שאנחנו בפתחה של הסלמה, גם באזור השומרון, גם ברצועת עזה, והיום גם ראינו במזרח ירושלים. לגבי רצועת עזה, רצף של ארבעה מטענים בתוך כמה שבועות, ארבעה מטענים שמופעלים נגד כוחות הביטחון, נגד חיילי צהל שפועלים באזור הגבול, זה מעיד על הסלמה מכוונת מצד חמאס. הפיגוע הקטלני ביום שישי נגד חיילי צהל מעיד על מה שבמערכת הביטחון מכנים כבר הרבה זמן פיגועים בהשראה, שהם תוצאה של הסתה ברשתות החברתיות הפלסטיניות. וגם היום הפיגוע במזרח ירושלים, פיגוע בעצם שמחזיר את מזרח ירושלים למפת הטרור, גם הוא מבוצע על ידי פלסטיני מאזור שכם. המחבלים גם היום וגם של יום שישי הם לא שייכים לתשתית ארגונית, לא חמאס ולא ג'יהאד איסלאמי, שניהם פועלים במתווה של המפגע הבודד, אלה ששואבים את ההשראה שלהם מההסתה הפלסטינית. ולצד זה אנחנו רואים בחודשים האחרונים הכוונה של גורמי טרור מרצועת עזה, שמעודדים ביצוע של פיגועי טרור בתוך יהודה ושומרון. במה זה מתבטא? הנה לדוגמה, מתחילת השנה, כלומר פחות משלושה חודשים, יותר מ-200 מחבלים בודדים שמסוכלים על ידי שבק, מחבלים שתכננו לבצע פיגוע, וזה נתונים של השבק. זה מספר שמאפיין את גל הטרור שהחל לפני כשנתיים וחצי, וכמו שאנחנו רואים, הוא לא נעלם, הוא רק דאח, אבל הוא לא הולך לשום מקום. וכל רצף הפיגועים הזה, גם בעזה, גם בשומרון וגם במזרח ירושלים, עלול להסלים ולהתגבר עוד יותר בתקופה הקרובה. למה? כי אנחנו בפתחם של כמה אירועים. גם יום האדמה, גם פסח וגם העברת השגרירות, שגרירות ארצות הברית לירושלים,
וכל זה צפוי להתרחש בשבועות הקרובים. היום העצמאות ה-70. גם תודה רבה לך, רועי, על הדברים. אנחנו עכשיו אלייך, אל זירת הפיגוע ברחוב הגיא בעיר העתיקה. אנחנו איתך, יערה שפירה. יערה, מה אנחנו יכולים לומר? העדכונים האחרונים לגבי הפיגוע בו נפצע קשה מאוד ישראלי. כן, גאולה, תראי, זה היה ממש כאן, הלך כאן אחרי אותו מאבטח צעיר, המחבל, שלף סכין, דקר אותו מספר פעמים בפלג גופו העליון. המאבטח הצעיר התמוטט, נפצע קשה מאוד כפי שאנחנו יודעים, ואז שוטרים שהיו בקרבת מקום הגיעו הנה והצליחו לראות ולנטרל, בעצם להרוג את המחבל במקום. אנחנו יודעים שהחנויות כאן נסגרו מאוד מהר, התושבים הורחקו מהמקום. לגבי התראות, היו כרגיל, לא באופן מיוחד, תמיד הרי יש התראות. אנחנו, צריך לומר, אנחנו נמצאים ברחוב הגיא שמחבר בין שער שכם לבין רחבת הכותל, אזור שבהחלט ידע מתיחות, בוודאי בתקופה הזאת נוכח האירועים האחרונים. אנחנו יודעים שהמשטרה תקיים גם אחר הערכת מצב כדי להבין איך להתמודד עם האירוע הזה, האם נדרשים איזה שהם שינויים. עוד פרטים גאולה על אירועי היום הזה בכתבה שהכנו. זה היה קצת לפני השעה 5, כשכוחות המשטרה הוזקו לרחוב הגיא בעיר העתיקה. הדיווח, פיגוע דקירה. מפגע שהחזיק בידו סכין הלך ממש כאן אחרי גבר צעיר, דקר אותו מספר פעמים בפלג גופו העליון, הצעיר נפצע באורח קשה. שוטרים שהיו כאן באזור הגיעו במהירות לזירת האירוע, ירו במחבל והרגו אותו במקום. שוטרים שהיו בסמוך, מרחק של בערך 50 מטר מהמקום, שמעו את הצעקות, הגיבו במהירות, הגיעו חתרו למגע, ובסופו של דבר נטרלו את המפגע. הפצוע טופל במשך דקות ארוכות בזירת האירוע, ובסוף פונה לבית החולים שערי צדק במצב קשה מאוד. אנחנו הגענו לצעיר כבן 30 שהובא אלינו לשער העריות על ידי חושים שמגן דוד אדום בישיבת עטרת כהנים בעיר העתיקה. קיבלתי את הפצוע כאשר הוא בהכרה מלאה במצב קשה, הוא סבא מפציעות קשות בבית החזה או בבטן, והבאנו אותו במצב קשה לשער לצדק. בבית החולים מטופל עדיין הצעיר. הוא עבר ניתוח ושם ממשיכים הרופאים בניסיונות לייצב את מצבו. אנחנו כרגע מתחקרים את האירוע, בודקים מאיפה הבן אדם הגיע לכאן, מאיפה הוא נכנס. עורכים את כל הבדיקות האפשריות כדי להבין מה קורה אחרי תקופה ארוכה ושקטה יחסית בירושלים. אופן הפעולה של המחבל, תושב השטחים, ממשיך להיחקר בידי המשטרה. רק יומיים אחרי הפיגוע הרצחני במבוד אותה. הפצוע הובהל לבית החולים שערי צדק בירושלים, ושם נמצאת הערב כתבתנו ורד פלמן, וברד הרופאים נאבקים על חייו. כן, אנחנו מדברים על כך שזהותו הותרה, זוהתה רק לפני כשעה קלה. קרובי משפחתו נמצאים כאן כעת, הם קיבלו סקירה על מצבו הגופני והרפואי. נזכיר ונאמר, הוא נפצע בחזה ובבטן, כאמור נותח. מצבו עדיין מוגדר קשה, אבל כרגע יציב גאולה, וכאן בהחלט נעשים כל המאמצים כדי לשפר את מצבו. תודה רבה ורד, והלוואי ויצליחו במאמצים הללו. אנחנו מכאן מדרימים לעוטף עזה, גם שם לא שקט. צהל נטרל הלילה שתי מנהרות של חמאס, אחת התקפית שחוצה את הגבול עם עזה לתוך שטח ישראל באזור כרם שלום, האחרת בעומק השטח הפלסטיני ברצועה עצמה. אנחנו איתך עכשיו כתבנו בדרום מיציק זוארץ. על פניו התושבים וקברניטי היישובים משדרים שגרה וגם רוגע למרות מציאות המטענים התכופים והימצאות שתי המנהרות. נכון, וזה בגלל שצהל עושה צעד משמעותי מאוד לעבר המטרה שהציבה מערכת הביטחון, חיסול כל מנהרות הטרור עד סוף שנת 2018, ובתוך 24 שעות צהל מצליח להשמיד שתי מנהרות, האחת
על ידי מטוסי קרב מהאוויר, והמנהרה השנייה מושמדת על ידי הזרמת חומרי איתום בגבול הרצועה. וצריך לומר שהשגרה כאן, גאולה, נשמרת לחלוטין. החקלאים המשיכו לאבד את השדות לאורך כל היום הזה, וגם העבודות על המכשול ממש נמשכות. וצריך לומר, סביעות רצון של התושבים מהעבודה של צה"ל ומכך שעומדים בהבטחות שלהם. ובואו נראה את היום הזה שעבר כאן בעוטף עזה, הנה בכתבה שהכנו. קולות הפיצוץ שזעזעו אתמול את הבתים בעוטף עזה לא הותירו ספק. צה"ל ממשיך במאבק נגד הנשק האסטרטגי של חמאס. אולם בבוקר כשהתגלו המחסומים התבהרה התמונה. צה"ל מצליח לנטרל שתי מנהרות בתוך כמה שעות. אנחנו נמצאים עשרות מטרים מגבול הרצועה, ממש מאחורי הטנק הזה, כוחות גדולים של צה"ל, כוחות הנדסיים, עדיין עמלים במשך שעות ארוכות על נטרול המנהרה. אלה כבר התמונות שמספק דובר צה"ל מהעבודות ההנדסיות שנערכו בימים האחרונים לא רחוק מקיבוץ סופה. במערכת הביטחון זיהו שחמאס מנסה לחדש תוואי מנהרה ישן שנחפר מאזור רפיח והושמד כבר במבצע צוק איתן, והחלו לאטום אותו. היום התברר שהתוואי הזה כבר הושמד לפני כשנתיים, באפריל 2016. אז תיעדנו בפעם הראשונה את פתח המנהרה, שכאמור נוטרלה היום שוב. מאתמול אנחנו מעודכנים ואנחנו שותפים לכל מה שקורה פה. באמת רואים שמה שמשרד הביטחון וצהל אומרים מתכוונים, ואנחנו רואים את זה בפועל. המנהרה הנוספת שהושמדה במהלך הלילה הותקפה בעומק הרצועה. כלי טייס של חיל האוויר נטרלו אותה באמצעות כמה טילים בתגובה להנחת המטענים על גדר המערכת בימים האחרונים. ראש הממשלה נתניהו הגיב בעמוד הפייסבוק שלו: המדיניות שלנו היא לפעול בנחישות נגד כל ניסיון פגיעה בנו. הגיע הזמן שהקהילה הבינלאומית תכיר בכך שכספי הסיוע לעזה קבורים מתחת לאדמה. מתאם פעולות הממשלה בשטחים האלוף יואב פולי מרדכי התייחס גם הוא להשמדה הכפולה. הוא פנה אל תושבי עזה בערבית: עם כל המלט, הברזל, החשמל והמשאבים שארגון הטרור חמאס השקיע במנהרות, שצהל מחסל באפקטיביות פעם אחר פעם, היה אפשר לבנות פירמידה, פלא מפלאי עולם. לארגוני הטרור כנראה נוח מאוד לחפור במרחב שבין כרם שלום לקיבוץ נירים שבדרום המועצה האזורית אשכול. בחמשת החודשים האחרונים מערכת הביטחון חשפה רק באזור הזה בטווח של קילומטרים אחדים לא פחות מארבע מנהרות. זה התחיל באוקטובר, אז פוצצה מנהרת הג'יהאד האיסלאמי לא רחוק מקיבוץ נירים ובתוכה 14 מחבלים. חודש לאחר מכן נותרה מנהרה נוספת סמוך לקיבוץ, ובינואר השנה כבר נוטרל פיר ליד קיבוץ כרם שלום. ב-24 השעות האחרונות שתיים נוספות, אחת מהן דווקא במרכז הרצועה. الاحتلال الاسرائيلي بدا التصعيد يريد ان يربك الساحه في قطاع غزه ويخلط الاوراق حتى يخوف الناس وينشر الرعب والارهاب بينهم حتى يفشل مسيره العوده الكبرى وكسر الحصار. לאחר כל השמדת מנהרה בחודשים האחרונים, צה"ל ומערכת הביטחון הצהירו שעד סוף השנה הם מגרו לחלוטין את איום המנהרות. עד עכשיו התוכנית פועלת כמתוכנן. הכוחות מאתרים ומשמידים מנהרות בצורה עקבית ובקצב מסחרר. העובדה שאיתור הפירים לא נעשה באופן אקראי, אלא בעזרת מערכת טכנולוגית מדויקת, מורידה את מפלס הדאגה והחשש של התושבים כמעט לחלוטין. אבל כל הזמן יש ניסיונות של חמאס להמשיך ולבנות את המנהרות. למעשה, גילי כהן, כתבתנו המדינית, מאז מבצע צוק איתן, המאמצים הללו נמשכים, כמו גם המאמצים להשיג חומרים כגון מלט, ואיך זה מתאפשר בקלות יחסית? נכון, אז בעצם יש מנגנון פיקוח שאמור לפקח את העברת המלט מישראל לרצועת עזה, אבל הנקודה החלשה היא נוגעת להעברת מלט מאזור מצרים לרצועת עזה, בעצם מחוץ או מעבר לעיניים הישראליות, ולכן ישראל פונה באחרונה לגורמים מצריים ומבקשת, אפשר אולי אפילו לומר דורשת, הגבירו את הפיקוח בגבול, הגבירו את הפיקוח ספציפית במעבר רפיח, שבו על פי החשש מועבר מלט באופן פיראטי שיכול לשמש לבניית מנהרות. יש עלייה בהיקף הכנסת המלט
באותו אופן, באופן פיראטי, לא מפוקח ממצרים לכיוון עזה, והחשש הוא שהדבר הזה משמש לבניית מנהרות נוספות. כמו שאמרנו, יש מנגנון פיקוח מאז מבצע צוק איתן, שנועד בדיוק לפתור את הבעיה הזו, שמלט ייכנס לרצועת עזה, אבל רק מלט שמשמש לשיקום, שמשמש לבניית בתים, ולא מלט שנועד למנהרות. הפיקוח הזה נעשה באמצעות פיקוח גם של ישראל, גם של האום, אבל מה שקורה במצרים, לפחות ממה שאנחנו מבינים, נמצא פחות בפיקוח, ולכן ישראל פונה למצרים ומבקשת מהם, תגבירו את המאמצים שלכם בגבול. ובהמשך הדברים שרועי אמר קודם לכן, יש הבנה גם במערכת הביטחון וגם בדרג המדיני, שהעברת השגרירות האמריקנית לירושלים יכולה להביא להסלמה ביטחונית באזור כולו, ולכן העיניים כולן נשואות לתאריך היעד, שהוא ה-14 במאי. תודה רבה לך, גילי. ואנחנו נשארים בענייני יחסי חמאס ומצרים, ואנחנו איתך בעניין הזה, גל ברגר, ראש תחום הפלסטינים, כי התגובה של חמאס היום נוכח חשיפת המנהרות ופיצוצן היא מתונה יחסית, וזה לא מקרי, אתה מספר לנו. כן, זה כנראה לא מקרי. תראי, המשלחת של המודיעין המצרי שהייתה בעזה נמצאת עכשיו, עם מה שאני מבין, בבריסל, אבל הם על הקו כל הזמן עם חמאס בעזה, והם מעבירים להם היום מסר, כך אנחנו מבינים מהמקורות הפלסטינים שלנו, הם מעבירים מסר לחמאס המצרים, אל תגיבו על השמדת המנהרה, המנהרות, תשמרו על עזה שקטה, אנחנו לא רוצים מתיחות ולא רוצים הסלמה, וזו כנראה הסיבה גם להודעה של הזרוע הצבאית, שזאת מנהרה שלא בשימוש, וזאת כנראה גם הסיבה שהמצרים פותחים לפני זמן קצר את שערי רפיח להכנסת סחורות לרצועת עזה. אומר לנו גורם ביטחוני פלסטיני גאולה, האגף הניצי בתוך חמאס הוא שדוחף עכשיו להסלמה. סינואר, המנהיג של חמאס בעזה, לא רוצה את זה. אבל אותו אגף ניצי בחמאס אומר לסינואר, תשמע, אנחנו נתנו לך שנה בתפקיד, אתה לא סיפקת את הסחורה, לא רק שלא פתרת את הבעיות, הבעיות רק הלכו והתגברו, ולכן תיתן לנו עכשיו את ההובלה. ואני אומר לך במאמר מוסגר שסינואר אכן כבר חודש וחצי לא נשמע קולו ולא נראו פניו בפומבי. אם נחזור לרגע ליהודה ושומרון, אומר לנו אותו גורם ביטחוני ברשות הפלסטינית, הוא עוקב אחר הלכי הרוח גם ברחוב וגם ברשתות החברתיות, אומר, אנחנו מזהים מגמת עלייה בקריאות ברחוב הפלסטיני לאינטיפאדה חמושה. ודבר נוסף שהוא אומר לנו, הכוונה להעביר את השגרירות האמריקנית לירושלים ב-15 במאי מתדלקת את האווירה בשטח. תודה רבה לך, גל. אלפים ליוו את סרן זיו דאוס מחולון ואת סמל נתנאל קהלני מאליקים שנהרגו בפיגוע דריסה ליד מבודותן. המשפחות הכואבות כועסות, הן דורשות תשובות משר הביטחון על הקלות שבה הצליח המחבל לפגוע בבניהם, בחיילים, ומדוע המחבל נותר בחיים. הנה הכתבה של משה שטיינמץ. בבית העלמין הצבאי בחולון הובא בצהריים למנוחות סרן זיו דאוס. קדיש, לא צריך להגיד עליי קדיש, לא צריך לקבור את זה, את תראה. על ויתו של סמל נתנאל קהלני, ההרוג השני בפיגוע נערכה אמש, הורה ואחיו חזרו מבית העלמין לשבת שבעה בבית המשפחה במושב אליקים. הוא אמר לי, אבוא ביום שני, יעדור לי. אמרתי לאמא שלי שאין לה מה לדאוג, זה לא הגיוני, הוא נהג, הוא לא... אין סיכוי שזהו. והיא כן חשדה, הרגישה משהו בלב, כי אין דבר כזה ששבת נכנסת והוא לא מתקשר. אני שמחתי על הצבא, אני שמחתי על המפקדים, ושמחתי, שמחתי ש... הילד שלי יחזור אליי כמו שהוא הלך, כמו שנתתי אותו, שיחזור. אני מתביישת עכשיו להגיד שלא פחדתי. הוא היה מצחיק אותי, הוא היה עושה לי איזה... הוא אז היה מומחה בזה. הוא ידע להשיג ממני מה שהוא רוצה וגם מדני. מכל דבר היה יכול להיות. אתה סתם איזה מנה שווארמה, הוא היה מתענה כאילו אחר, עושה בזה גורמי. של החיים ממש. רק של החיים, רק של החיים. ממש החיים. יש גם פה איזה סרטון ש... תראה שהחברה שלו צילמה אותו, איך הוא מתופס שני שווארמות ככה. הוא חיץ ככה. אני רוצה שליברמן יבוא אליי הביתה, יסתכל לי בעיניים, יסביר לי איך אני ממשיכה. איך אני ממשיכה שאני יודעת שיש בן אדם שהרג את הבן שלי, את הנשמה שלי הוא הרג, ועכשיו הוא ממשיך לחיות. קריאה דומה נשמעה היום גם בחולון, בהלוויה של זיו,
שהיה לחלל הראשון בחטיבת החילוץ של פיקוד העורף, ונפל ביום הראשון של שירות הקבע שלו. מי שלוקח חיים של אחרים צריך שידע שיקחו את חייו בחזרה. עונש מוות למחבלים, זהו צו השעה. אבל הדרישות לעתיד לא יחזירו את שני הבנים למשפחות. זיו, אתה תהיה איתנו לעד. זכרך לא ימוש מגבינו. בשקט שלך, בחיוך המבויש שלך, שאת כולם קרש. בבית החולים בלינסון מאושפזים שני החיילים הנוספים שנפגעו. בצור במצב קשה מאוד, עם פגיעת ראש ופגיעת גפיים. ביממה האחרונה חלה התייצבות מסוימת במצבו, והוא יצא מסכנת חיים מיידית. במחלקה מאושפז פצוע במצב בינוני, הוא במצב טוב, בהכרה. יש לנו מזל ברוך השם מאלוהים שהבן קפץ ברגע האחרון. ברגע האחרון קפץ מהמקום שלו והוא זכה לאיזה 30-40 מטר עד שהגיע למקום שיכל להזעיק עזרה ולהזעיק אנשים. חקירת המחבל מעלה כי לא תכנן את הפיגוע, ביצע את הדריסה על רקע לאומני. אחיו וחשודים נוספים נעצרו, התחקיר מעלה כי הכוח פעל כיאות ולא הספיק להגיב בירי לעבר המחבל. זיבדאוס, נתנאל קהלני, יהי זכרם ברוך. אנחנו עכשיו איתך, משה שטיינמץ, כתבנו מיני צבא במחסום מקבים. יש איזה תגבור כוחות אחרי הפיגוע הזה, פיגוע דריסה או פיגוע יחסית קל לביצוע? אז לא, גאולה, אין תגבור כוחות למרות ההסלמה, למרות האירועים האחרונים, גם בירושלים, גם ברצועת עזה וגם הפיגוע הסמוך למבוד אותן ביום שישי. הצבא לא מתגבר כוחות. ממשיך שירות הביטחון הכללי בחקירת הפיגוע, וההנחה עדיין שהמחבל פעל על דעת עצמו ללא הכוונה ישירה של איזה שהוא גורם טרור שעמד מאחוריו. המחבל עדיין בידי שירות הביטחון הכללי בחקירה שנמשכת גם היום, אחרי שהוא הודע שהוא ביצע את הפיגוע הזה בכוונה. אבל בשטח אין תגבור כוחות, גם לגבי פריסת הכוחות בצירים בצידי הדרכים ביהודה ושומרון אין שינוי, אחרי שהתחקיר של צה"ל העלה שהכוח שנפגע, ארבעת החיילים עמדו במקום נכון בין הפילבוקס לכלי הרכב הממוגן, ובסך הכל למרות ההסלמה בשלב הזה אין תגבור כוחות ביהודה ושומרון. ועוד עדכון לגבי מצבו של החייל שנפצע באורח קשה, מאושפז בבית החולים בלינסון במצב קשה אך יציב. תודה רבה לך, משה. בברטה, הכפר שממנו יצא המחבל, מבקשים לשדר היום עסקים כרגיל. הם אומרים שהכפר בטוח יותר מתל אביב, הם מזמינים את הישראלים להמשיך לבוא ולערוך קניות בכפר, והאמירה הרווחת שם היא שלא מדובר בפיגוע, אלא תאונת דרכים. גל ברגר, ראש תחום הפלסטינים, היה שם היום. בברטה שבוודי ערה, מרכז קניות ידוע של ישראלים, יהודים וערבים כאחד, היו מעדיפים שהאירוע הזה כלל לא היה מתרחש. עדיין מתקשים להאמין כאן שמדובר בפיגוע. זה השפיע הרבה. כבר מאתמול כבר התחיל להשפיע. מאתמול ושלשום. הרבה מאוד אנשים שלא הגיעו. מפחדים. מלא אנשים. לא רק בשבתות, גם ביום רגיל. ביום כזה, יום לא כזה, זה שקט. זה נקרא ממש שקט. אתמול ממש כמעט שלא. אף אחד יכול. בחדו. פשוט בחדו. העסקים בברטה פועלים היום כרגיל. מספרים לנו שהתנועה פחות או יותר רגילה, התחושות מעורבות. אין תמיכה לפיגועים בכלל, הם מגנים את הכל, הם רוצים לחיות חיים נורמליים, ואף אחד לא יכול לקבוע פיגוע עד שיסתיים כל התהליך. תהיה מה שתהיה הסיבה, הוא אחרי על המעשיו. ברטה איימן מן תל אביב לליהוד. לא בדום יעמלו עמליית ערהביה, מלן יהוד הון, יעני בדום יקטלו וידבחו. אני פה בכפר, אני עובד בשביל קליינטים ישראלי, יום שבת, 90% זה בשביל יהודים. אני, יש לי קליינטים לא ביד, אני אומר לו שלום, רק בנשיקה. סיפרו לנו שבשבתות משוטטים בברטעה, אנשי ביטחון מקומיים דואגים שלא יעונה כל רע למבקרים מבחוץ. כך קרה גם אתמול, יממה אחרי הפיגוע. חמאס תתבנה, ג'הד יוברק, מש ערך מין, מה שמתווקע אנו יחאולוה ללי בקולו אנו, אנו עמלי. ברטה היא כפר החצוי בין שטח ישראל לבין השטחים הפלסטינים שמעבר לקו הירוק. 7,000 תושבים חיים כאן, רובם בני חמולת קבהה. הכיכר הזו כאן מאחוריי, כיכר זייתון, מחלקת את ברטה לשניים. ברטה הישראלית, איפה שאנחנו נמצאים כרגע,
וברטה הפלסטינית מעבר לכיכר. כפי שאתם רואים, אין כאן שום מחסום, שום גדר, כל אחד יכול לעבור כאן. שלטים בעברית יש בשני הצדדים, מכוניות עם לוחיות רישוי ישראליות ופלסטיניות יש בשני הצדדים. מי שלא ממש מכאן לא יחוש בהבדל. פה זול, יש יחס טוב, טוב עם האנשים, עושים לך כבוד, איך שאתה נכנס לחנות, עושים לך כוס קפה, אנשים מצוינים, אני אוהב אותם. ביקרנו היום במספרה של אביו של המחבל, עלה קבהה בן ה-26, הוא ממשיך להתעקש שבנו לא עשה פיגוע. אני בטוח שהבן שלי יצא בסוף זכאי. ברגע האחרונה, אחותו אמרה לו, לך תיקח אותו. הוא לא היה יודע, זה עובדה שהוא בכלל לא היה מתכנן לדבר כזה. קשה היה להתעלם מתמונותיו של סדאם חוסיין במספרה של האב ובטלפון הסלולרי שלו. בוא תסביר לי על התמונה של סדאם בעצם שמה. סדאם חוסיין, אני קודם כל, אני מכיר אותו, אני קראתי עליו. הוא בן אדם ישר, בן אדם טוב. אתה בבית שם תמונה של בן גוריון, אתה בן אדם שמוהב בו. ברטה, שתי יממות אחרי הפיגוע, מנסה כעת להיאבק ברושם שהותיר המחבל על הכפר כולו. מכאן לבחירות לנשיאות רוסיה, מיליוני מצביעים ברוסיה ומחוץ אליהם ממשו את זכות ההצבעה שלהם עד עתה, ובדקות האלה גם מגיעות תוצאות המתגמים. בראש תחום החוץ מואב ורדי איתנו, כי כוססים ציפורניים, המתח אוכל? לא. לא? לא. בכל זאת לקח? בכל זאת לקח, כנגד כל הסיכויים. ולדימיר פוטין לוקח. צחוק בצד, המתגמים שמתפרסמים כרגע מדברים על ניצחון של ולדימיר פוטין, לעוד 6 שנים נוספות, אחר 18 שנה בשלטון, 18 שנים, הוא ממשיך להיות נשיא רוסיה, בניצחון של כמעט 74% מהמצביעים. זה סדרי הגודל שמדובר בו. של קולות אמת או זיופים קשים, כפי שנטען לכל היום? זה צריך לבדוק, אני רק נגיד, במקום השני, תראי את הפער, המפלגה הקומוניסטית עם 11%, ז'רינובסקי, שתמיד נראה כמו איזה ליצן של הבחירות, עם כמעט 7%, וקסניה סובצ'ק, שהייתה אמורה להיות איזה מין סוס שחור, מטריס, בקושי עם 3%. אחוז ההצבעה לא גבוה, וזה מה שפוטין רצה. הרי מה פוטין רצה? ברור שהוא ינצח. הוא רצה להראות דימוי של ניצחון משמעותי, חזק, חד משמעי. עם כי לא 100%. עם כי לא 100%, אבל הוא צריך להראות בעצם, זה לא 52%. זה משהו דרמטי הרבה יותר. הוא מצליח עם זה אמנם באופן חלקי. ולגבי העניין בזיוף, אין ספק שפוטין דואג שלא יהיו תקלות והוא ינצח באחוזים מאוד מאוד משמעותיים. אבל, וזה אבל חשוב מאוד, על פי כל המומחים שמשקיפים על רוסיה, גם לא היו נערכות בחירות דמוקרטיות לאלה ולאלה, פוטין היה זוכה באהדה, מכיוון שעבור הציבור הרוסי הוא נתפס כמנהיג שמחזיר עטרה ליושנה, מחזיר את רוסיה, או רוצה להחזיר את רוסיה לימי גדולתה, על אף מצב כלכלי קשה מאוד, ואזרחים שבסופו של דבר נאנקים תחת עול קיום כלכלי קשה מאוד. והסתבכויות בינלאומיות, ראי בריטניה. תודה רבה לך, מואב, על הדברים. חזרה אלינו, המשטרה פתחה בחקירת סרטון אמין שבו מופיע כוכב ביתר ירושלים, אנטוני ורן, ורד פלמן, כתבת ענייני הטרדות מיניות. הבדיקה המשטרתית, ורד, החלה ביום חמישי. רק היום הוחלט על פתיחת חקירה בנושא, כי מה קרה בחמשת הימים האחרונים? זה גם שהמשטרה בחנה את אותו סרטון, סרטון קשה מאוד למי שראה את הסרטון הזה, מעשים קשים מאוד שלא נפרט אותם כאן. גם הגיעו מספר תלונות גאולה למשטרה, גם של חברת הכנסת מרב מיכאלי מהמחנה הציוני הבוקר, גם של איגוד מרכזי הסיוע לנפגעי או נפגעות תקיפה מינית, ועוד אישה נוספת שדרשו מהמשטרה כמובן לחקור. ואכן המשטרה מודיעה אחר הצהריים על פתיחה בחקירה, חקירה הזאת כמובן בחשד לעבירות מין. נציין ונאמר כי מדובר ב3-4 כדורגלנים שונים לצד ורן, והם יחקרו במחוז המרכז של המשטרה. היום בצהריים אני משוחחת עם אמו של אחד מהם, היא דוחה את הטענות נגדו, אומרת כי הם לא חוששים מחקירה פלילית וכי הדברים הוצאו מהקשרם. בוא נשמע את הדברים שלה. זה דברים שלא יצאו מהקשרם, ואני לא רוצה להגיד, אין לי תגובה, אתם חוששים מהחקירה? ממש, ממש לא. ממש, ממש לא. ואני יכולה להיות לך שלמה, אני עם הבן שלי, אני יודעת מי זה הבן שלי, ואני יודעת באמת מה היה, אבל אני ממש לא רוצה להגיד כרגע, ואנחנו לא חוששים משום חקירה. לגמרי לא. אבל עכשיו זה כבר בסטטוס חקירה.
מכאן לסדרת הכתבות המיוחדת שנשדר השבוע, הרוצח השקט. אלפי ישראלים מתים בכל שנה בשל זיהומים בבתי החולים בארץ. זה אחד הנתונים הגבוהים בקרב מדינות ה-OECD. וכתבת הבריאות קטי דור מביאה תיעוד קשה של המציאות בבתי החולים, מציאות שמובילה לריבוי מקרי ההידבקות ומותירה גם את הצוותים הרפואיים חסרי אונים. והערב חולים רבים שאמורים להיות בבידוד מוצאים עצמם מאושפזים במסדרונות לצד חולים אחרים. התחקיר הוא של ירון ביטר. אדוני, אתה שומע אותנו? אנחנו לא נכנסים כי אתה עם חיידק. מה, פה קיבלת חיידק? את החיידקים האלה לא רואים ולא מריחים. הם האויב הכי טריקי של מערכת הבריאות. הם יודעים להשתנות ולפתח מנגנוני הישרדות. הם נמצאים בכל מקום, על המיטות, הווילונות, במכשירי ההנשמה ובציוד. 100,000 בני אדם נדבקים בבתי החולים בישראל בכל שנה בחיידקים שעמידים לאנטיביוטיקה. מהם בין 4,000 ל-6,000 מתים בכל שנה. את מותם של כ-4,000 בני אדם אפשר למנוע. נכנסנו לקרביים של מערכת הבריאות, לתוך חדרי הבידוד, לתוך המחלקות שמוגדרות מזוהמות, והנה מה שראינו. פה יש בידוד? כן, אני אכנס. מה יש? לי להניס. היה דלק גרוז ופרפורים. כבר הייתי פה ונדבקתי בחיידק. בגלל זה קטעו לי את הבוהן. כי נדבקתי בחיידק שהוא אלים, שנקרא מרסה. שאם לא היו תופסים אותו בזמן, אני לא הייתי מדברת איתכם היום. וזה הכל בגלל הצפיפות הזאת בתוך המחלקות. זה בלתי אפשרי. לאן שלא הולכים רואים את החולים האלה. כמעט בכל מחלקה פנימית בארץ יש חולים שנדבקו בחיידקים עמידים. הרופאים מכנים אותם בז'רגון הפנימי חולים מזוהמים. אלה תנאים. אני 15 יום במיטה הזאת לא ראיתי את החוץ. 15 יום אילנה לא יצאה מהחדר הזה מאז שעברה השתלת כבד. מערכת החיסון שלה הכי מוחלשת שיש. היא מאושפזת בתוך מחלקה פנימית מלאה בזיהומים. מתוך 38 חולים במחלקה, 21 מזוהמים. אני פוחדת. למה? ממה את פוחדת? ממה אני פוחדת? מזה שיעבור עכשיו מישהו יעשה עליי הפצ'י ואני גמרתי. אין לי נוגדנים בגוף. ליד אילנה, שבדמה עדיין ישנו החיידק העמיד מרסה, שוכבת קשישה, שאפילו לא יודעת שבחדר שבו היא מאושפזת, יש חולה עם חיידק עמיד ומדבק. לזה קוראים במערכת הבריאות בישראל בידוד. היא בבידוד אופטימלי? נראה לך? לא, לא. כאן זה בלי מילים. ברור שלא. לפי הסטנדרטים המקצועיים שמקובלים בעולם, חדר בידוד הוא חדר שבו מאושפז חולה אחד עם אחות שמטפלת רק בו. בישראל רחוקים מהמצב הזה. בכל בית חולים יש עשרות חולים עם זיהומים, ובין 2 ל-5 חדרי בידוד. תעשו את החשבון לבד. הבידוד מגע בגלל שהוא בבידוד. לא, אני לא בבידוד. בחדר הזה מאושפז חולה שיש לו חיידק מרסה. זה חיידק עמיד שבכל מדינות המערב מנסים למגר אותו, כי הוא מסוכן לחולים עם מערכת חיסונית מוחלשת עד כדי מוות. על יד המיטה יש שלט, בידוד מגע. משני צידיו של החולה עם החיידק, שוכבים חולים ללא חיידק. החולים האלה לא יכולים להיכנס לשירותים פה ושם. זה שירותים וזה מקלחת. האם השלט מספיק? האם הם יכולים להידבק? אחיות יכולות לשטוף את הידיים, לחטא ידיים עד זוב דם. אבל ברגע שמיטה של חולה נוגעת במיטה, כל פעם שמנערים את השמיכה שלו, מתעופפים עם באוויר חלקיקי אור שלו, עם החיידקים מהגוף. זה לא מפריע לך שהוא בבידוד לידך? אם יש כזאת צפיפות במחלקות שאני צריכה לבודד חולה בתוך חדר מרובה חולים, אז הסיכוי להעברה בין החולים הוא גדול. והנה, בתוך המחלקה הפנימית, אנחנו מוצאים מחלקה שלמה במסדרון. יש וילון, יש חשמל, יש אפילו חמצן. יש הכל, אבל זה בתוך המסדרון, עם צפיפות כזאת נוראית. סנטימטר מפה יש לך. זה לא קשור אפילו לאנשי צוות. החיידקים יכולים לעבור ממיטה למיטה. בלי... איפה? בלי... יש מישהי בבידוד במסדרון? כן. יש מישהי פה במסדרון עם זיהום? כן. איפה? בואי, נלך אחרייך ותראי לנו.
אפילו בידוד מצאנו שם, חולה שעלולה להדביק חולים אחרים, לא רק שהיא לא בחדר מבודד, אלא שבינה ובין החולים האחרים מפריד רק וילון. מה זה בידוד? בידוד באמצע המסדרון? לא פחות ולא יותר? אין חדרים. עדיין, לפחות חצי חדר. אין. אני מרגישה פשוט בושה שאין כמותה. על כך שאני נאלצת, אני והצוות שלי נאלצים לטפל בחולים ששוכבים בפרוסדורים. אני פשוט מתביישת, מתביישת, ואין לי מילה אחרת להגיד. אותי זה מחליא. היינו יכולים למנוע הרבה מהזומים אם החולים לא היו במצב כזה של צפיפות. אין לי שום ספק. אם יש זיהום עם חיידק עמיד, אם הוא נכנס לדם, אם התמותה יכולה להגיע ל-50-60%. בבית חולים אחר, מחלקה פנימית, אנחנו פוגשים את דניאל, חולה סוכרת. הוא עבר כריתת רגל ונדבק בחיידק. איזה חיידק יש לך? חיידק מרסן. אתה צריך להיות, אתה בבידוד? אני בבידוד מגע, כן. כשאנחנו נכנסים בהפתעה לחדר, אנחנו רואים את החלוק החד פעמי תלוי על המתלה בכניסה. ניתן להסיק מכך שהשימוש של החלוק הזה אינו חד פעמי. כשהאחיות מבחינות בנו, הן מיד מביאות חלוקים חד פעמיים חדשים. שימו לב, האחות ללא כפפות, היד שלה נוגעת בסביבת החולה המזוהמת, ואפילו בחלוק שהוא כנראה כבר לבש. הנוכחות שלנו גורמת לאחות גם להאיץ בדניאל לזרוק את החלוק החד פעמי לפח. ולא בטוח שהוא מבין על מה כל המהומה. באותו חדר שוכבים עוד שלושה חולים, שלושתם מבוגרים עם מחלות רקע, שלושתם ללא חיידק. בינתיים. החולים האלה לא יכולים להידבק במרסה? הם יכולים רק מרסה, הם יכולים להידבק בעשרה חיידקים אחרים. יש פה עוד חיידקים שאנחנו לא בודקים בכלל. אין כוח אדם לנטר את כל החיידקים העמידים בבית חולים. אם הייתי במצב הכי נכון, אז גם אנשים עם חיידקי מרסה הייתי מבודד. בהחלט. אז למה לא מבודדים? כי אין לי חדרים. זה לא מצב אידיאלי. זה גם לא מצב בסדר. זה לא מצב אידיאלי, אבל אין לנו מספיק חדרי בידוד. זה לא, וזה לא נחשב לחיידק אלים במיוחד. בין 400 ל-500 בני אדם מתים בכל שנה בישראל רק מהחיידק הזה, מרסה. בדיוק כך איבדה רחל לייקוביץ' את אמא שלה. אמנם היא הייתה בת 87, אבל ללא כל מחלות רקע. היא מעדה על מדרגה, לא שברה שום דבר, אבל השאירו אותה להשגחה בבית החולים. בתוך 24 שעות של ההשגחה, היא נדבקה בחיידק המרסה. החיידק הזה, בתוך 3 שבועות, הרג אותה. בשלוש שבועות האלה אני כאילו נכנסתי באיזשהו סרטון נעימה. הכניסו את אמא שלי. למחלקה מזוהמת, להשגחה. ובעצם משם היא נדבקה בחיידק הזה. החיידק הזה אכל אותה ואכל אותה עד שעצר את הלב. גם ראיה ואורה איבדו כך את אח שלהן, רפאל. הוא היה חולה סרטן שהחלים והיה גם חולה סוכרת. הוא נפל והגיע לבית החולים. הוא שכב שבוע וחצי במחלקה. אז הודיעו לו ולמשפחה שהפציעה ברגל הזדהמה מחיידק של בית חולים. בחדר שלו בסוף היה מישהו עם חיידק. ממול, מיטה כאן ומיטה ממול. אז אנחנו לא יודעים למעשה אם החיידק שהוא נדבק בו, לא נדבק מאותו בן אדם, או לא יודעת מאיפה זה הגיע אליו. בבקשה, יש פה שלט בידוד מגע באמצע המסדרון. וכך זה נראה במקרה הטוב. בתוך מחלקה אחת מקבצים כמה חולים שמזוהמים באותו חיידק. מאחורי הווילון הזה יש אגף, דווקא זה אגף מופרד היטב, של חולים עם חיידקים עמידים. רגע, גברת, סליחה, יצאת מפה עכשיו? כן. ומה את? בעלי. בעלך פה? כן. ואיפה קיבלת החיידק? פה. הנה כאן פגשנו את סומיה. היא בדיוק יצאה מביקור אצל בעלה שמאושפז פה בבידוד. יש לו חיידק עמיד מסוג קלבסיאלה. סומיה מטפלת בבעלה במסירות כבר 6 חודשים. היא לא מתמגנת, היא לא משתמשת בכפפות כשהיא נוגעת בו או בחפציו. היא אחר כך נוגעת במתקנים, בקירות, בבילונות, ויכולה להעביר את החיידק לשאר חלקי המחלקה בקלות. את לא פוחדת אחרי שאת מטפלת בו ללכת בלי מיגון, בלי כלום? אף פעם, לא פחדתי, ברוך השם. לשום מקום, את הולכת עם החיידק, תמיד יש לו. לא משמור. בכל יום מתים בבתי החולים בישראל 20 בני אדם בשל חיידקים עמידים. פי 4 ממדינות מערב אירופה בחיידקים כמו מרסה וקלבסיאלה למשל. שיעור ההידבקות גבוה יותר מבאירופה בעשרות אחוזים. כאן מאחוריי זה המוקד לעיקר הזיהומים של בתי החולים.
מעין המצאה ישראלית לטיפול נמרץ. קוראים לו טיפול מוגבר. המקום הכי רגיש ובו החולים הכי חלשים. כאן הם נדבקים, כאן הם לפעמים מתים, מכאן הם מעבירים את הזיהומים והחיידקים לשאר מחלקות בית החולים. תראי מה קורה פה. בחצי האחד של החדר יש חולים עם חיידקים עמידים. בחצי השני של החדר חולים בלי חיידקים עמידים. החיידקים יכולים לעבור ביניהם. וזה טיפול מוגבר במחלקה פנימית בבית חולים אחר. חולה אחת עם חיידק מרסה באף, כל האחרים ללא חיידק מחוברים לצינורות. להידבק בחיידק כזה כאן יכול גם להרוג. הנה, גם זה בידוד מגע קרוב. זה מקסים שצ'ו, התשתיות פה בבניין הזה פחות מאפשרות לנו. כל פעם שפותחים את מערכת ההנשמה, החיידקים מתחופפים באוויר, וזה ללא מגע של אנשי צוות. זאת אומרת, חיידקים מהצד הזה יכולים לעוף לצד השני של המחלקה. חדרי טיפול מוגבר הם לא תואמים את הסטנדרט העולמי. הסטנדרט העולמי הוא שחולים מונשמים מטופלים ביחידות לטיפול נמרץ. הבידוד המרושל שהפך לתקן מקובל בבתי החולים בישראל הוא אחד הגורמים למותם המיותר של אלפים. כדי להביס את החיידקים צריך משמעת נוקשה, סדר מופתי והוראות פעולה לא גמישות. כל מה שאנחנו בישראל לא טובים בו. אח שלי לא נכנס לבית חולים, לא עם חיידק, היה בריא. אני לא יכולה להגיד שמערכת החיסונית שלו הייתה 100%, אבל הוא היה בריא. הוא נלחם בסרטן, הוא ניצח את הסרטן, אבל הוא לא הצליח לנצח את החיידקים בבית החולים. זה הסיכום שלי לעניין הזה. פרק הבא בסדרת הכתבות הרוצח השקט. יכול להיות יום שלא יהיה לנו אנטיביוטיקה לתת. מה זה תסביר? יהיו אנשים עם זיהומים שלא גם עכשיו יש אנשים עם זיהומים שאין לנו טיפול אנטיביוטי לתת להם. ואז? הם או שהם מתגברים על הזיהום כמו שהיה לפני שהייתה אנטיביוטיקה, או שהם נפטרים. תגובת משרד הבריאות. בעקבות ההתערבויות הממוקדות הושגה ירידה משמעותית במספר הזיהומים בישראל. בכל בתי החולים פועלות יחידות למניעת זיהומים. למרות זאת, עדיין קיימים בארץ חסמים משמעותיים למניעת זיהומים, ובהם חוסר במיטות אשפוז, מצוקת כוח אדם רפואי וסיעודי, ופער בתשתיות, וכדי לצמצם את הפערים בתשתיות, נדרשת הקצאת משאבים ברמה הלאומית. בינתיים, כמו שראינו, בידוד זה לא. בסוף השבוע פרסמה לשכה מרכזית לסטטיסטיקה נתונים ולפיהם חלה ירידה עקבית במחירי הדירות. אבל מה קורה במשרדי המחירות? כתבתנו ענייני כלכלה ליאל קייזר בדקה עם הסטטיסטיקה, חלחלה גם לשטח. קומה 9, 4 חדרים, מזרח 2,870. כבר 4 חודשים ברציפות שמדד מחירי הדירות מצביע על ירידה. אבל מה זה עושה בשטח? במשרדי המחירות עדיין לא מאוד מתרגשים, אפילו ממש לא מתרגשים. כאן אצלנו בפרויקט אני לא זוכר פעם אחת שהייתה ירידת מחירים. מהיום שהתחלנו כאן המחירון כל הזמן היה במגמת עלייה. קבלן שמוכר ויש לו ביקוש, הוא לא יוריד מחירים. על פי מדד מחירי הדירות שהתפרסם ביום חמישי, בארבעת החודשים האחרונים חלה ירידת מחירים של יותר משני אחוזים. אבל האמת שהתקשינו למצוא מוכרים שמוכנים להתפשר. מה המחיר שמתבקש על הדירה? אני רשמתי 2.9, אני קצת גמיש. כי גם המחירי דירות יחסית בירידה, אז... זה לא מעניין אותי. זה דירה כמו שיש אצלי, אין כמעט דירות בכלל בשוק, אז זה שהם בירידה, אני אגיד את האמת, אני לא מעניין אם אני אמכור את הדירה או לא, יש לי עוד דירה, זה לא, בגלל זה לא הולך להוריד. אבל גם אם המוכרים שאנחנו פגשנו לא ממהרים להסתפק בפחות, מבחינת שר האוצר זו כבר עובדה. המחירים בדרך למטה. הנתונים האלה שמתפרסמים בחודשים האחרונים מעידים על אמון של הזוגות הצעירים במדיניות בתחום הדיור שאנחנו מובילים מזה כמעט שנתיים וחצי, ויש לנו כוונה להמשיך בכל הכוח. מה שאני אומרת לא למחיר? למה שלא נעלה מחיר? זה את שומעת שכך לא ירד 0.5%, עלה 0.5%, נו, אוקיי, נו, ירד גם איזה אחוז במחיר כזה, 20,000 שקל. זה לא מתבטא פה, זה יכול להיות שזה מתבטא בערים אחרות, שדרות, בצפון אולי, שם מתבטא את הירד במחיר, לא במרכז. בנוסף למחירים, בשבוע שעבר פורסם בפעם הראשונה מזה חודשים מלאי הדירות שהקבלנים לא הצליחו למכור. הנתון הזה אמור לשקף את מידת הלחץ של הקבלנים. מהנתונים שלנו,
שיש לנו, אנחנו לא יודעים כמה זה נכון או לא, יש 50,000 דירות לא מכורות, שיושבות על המדף, בנויות. בלמ"ס מעריכים אותו ב-23,000 בלבד. למעשה אין סיבה אמיתית לראות ירדות מחירים דרסטיות. בגדול, רמת ההיצע עדיין אינה מדביקה את כמות הביקושים, ובמצב כזה שבה עדיין ביקושים רבים נותרים ללא מענה, אין שום סיבה כלכלית הגיונית שהמחירים ירדו. בהמשך השבוע התפרסמו נתונים על מספר הדירות שהחלה בנייתן ב-2017. האם מגמת הירידה במחירים תימשך, או שאולי הקיטון בהיצע דווקא יקפיץ אותם? כמו תמיד, תלוי את מי שואלים. אם אני אבוא בעוד חודש, זה יהיה 50,000 שקל פחות, 100,000 שקל פחות? את יודעת שהנבואה ניתנה למי ניתנה הנבואה? היא ניתנה לטיפשים. אני לא יכול להגיד לך אם המחיר ירד או המחיר יעלה. אין לי מושג. עכשיו נדבר על פקקים. הבוקר הפגינו בשיירת מכוניות נהגים מהשרון שנמאסו עליהם הפקקים, הם דרשו עוד נתיבים לאוטובוסים. מחקר של בנק ישראל מגלה את מה שרובנו כבר מרגישים, זמן הנסיעה לעבודה, למי שבוחר בתחבורה הציבורית רק הולך ומתארך. ואופי חלפון עכשיו על מדינה בפקק ועל הצעדים שמשרד התחבורה בכל זאת עושה כדי לנסות ולהילחם בכך. האנשים האלה יצאו הבוקר להפגין בשיירה ארוכה נגד מה שמטריד את כולנו. פקקי התנועה. כל השרון הוא נחנק תחת המצור הזה, וכל השרון יש תחבורה ציבורית לקויה. הם חסמו את כביש 4 בשרון לא כדי לבקש עוד כבישים, אלא נתיבים לתחבורה ציבורית, יעילים, מהירים, שישכנעו אותם להשאיר את המכונית בבית. אנחנו דורשים מישראל כץ, מבקשים, מתחננים, תבוא, תבנה לנו פה נתה, ויאפשר לנו להגיע למקום העבודה בזמן. אף שהמפגינים כמו כולנו אינם זקוקים לאישור מדעי למצב, מחקר של בנק ישראל מאשש את מה שאנחנו מרגישים כבר זמן רב. משך זמן הנסיעה לעבודה בתחבורה ציבורית גדל ב-20% בחמש השנים האחרונות. במקביל, רמת צביעות הרצון של הישראלים מהתחבורה הציבורית היא מהנמוכות ביותר ביחס לאירופה. אנחנו מוכנים לעשות כל דבר כדי להגיע מהר בתחבורה הציבורית לעבודה ולא לסתור 45 דקות עד לכביש 4. דווקא עכשיו יוצא משרד התחבורה בניסוי שיאפשר למכוניות פרטיות לנסוע בנתיבי תחבורה ציבורית במספר כבישים, בתנאי שבמכונית יהיו שלושה נוסעים ומעלה. אחת הסיבות המרכזיות לעומס בכבישים זה מיעוט הנוסעים בכל רכב. בממוצע יש לנו 1.2 נוסעים בכל רכב, אז אנחנו שואפים שאנשים ייסעו ביחד. את מספר הנוסעים ברכב יזהו מצלמות מיוחדות שיוצבו בכניסה למקטעים שנבחרו לצורך הניסוי. כרגע מדובר בחמישה. בכביש מספר אחת בכניסה לירושלים ממוצא לגינות סחרוב, בדרך איילון מחולות לחולון, בכביש 44 מכיוון מחלף השבעה לצומת חולון, בכביש החוף מצומת גלילות עד שדרות רוקח בתל אביב, כביש 412 בין מחלף שפירים לשכונת נחלת יהודה בראשון לציון, בשני הכיוונים. וכדי לא לפגוע בתחבורה הציבורית, שהיא בוודאי הדבר שהכי חשוב לנו, אנחנו נצטרך לוודא שאנחנו יכולים לאכוף את זה, את הנסיעה הזו. בחברות התחבורה הציבורית חוששים שהניסוי לא יפתור את המצב, אלא רק יחמיר אותו. הנת"צים מגבירים את האמינות של השימוש במערכת התחבורה הציבורית ושל האוטובוסים. הם בעצם מאפשרים לדעת בוודאות מתי האוטובוס יוצא מתחנה אחת ומגיע לתחנה השנייה. ושימוש של כלי רכב נוספים בנת"צים פוגע באמינות הזאת ופוגע במערכת התחבורה הציבורית. בשבוע שעבר הזהיר ארגון ה-OECD כי בישראל קיים מחסור חמור בתשתיות תחבורה ציבורית, מה שהופך אותנו למדינה שבה בעיית הפקקים החמורה ביותר במדינות המערביות. הגיע הזמן שמשרד התחבורה יוסיף נתיבי תחבורה ציבורית במקום להעמיס עליהם תנועה נוספת של מכוניות. הכנס שיושת על מי שיכנס לנתיב התחבורה הציבורית כשברכבו פחות נוסעים מהמספר הנדרש יהיה 500 שקלים. מי שהצעדים הללו לא יועילו לו בארבע השנים הבאות הם תושבי ירושלים, שהסדרי התנועה החדשים בעקבות העבודות בכניסה לעיר הפכו את הנסיעה באזור לסיוט, וזה לא הולך להסתיים בקרוב. חקירות ראש הממשלה, מחר אמור היה ראש הממשלה בנימין נתניהו להיחקר, אבל המשטרה הודיעה היום כי היא דוחה את החקירה המתוכננת בשל מחלתו, הוא סובל כבר כמה ימים מדלקת בגרון. גם רעייתו שרה נתניהו לא תחקר, טרם נקבע מועד חדש לחקירה. פרשנתנו לענייני משפט, תמר אלמוג מוסרת, כי בדומה למתכונת בחקירה הקודמת, בתיק בזק, 4,000, וגם הפעם אמורים בני הזוג להיחקר באותו הזמן, בשני מקומות נפרדים, הוא במעון, מעון ראש הממשלה, והיא בלהב 433, ולהתעמת עם עדויות עדי המדינה וחשודים אחרים. אגב, עדי מדינה, לפני 3 שנים בדיוק, חגג הליכוד ניצחון מוחץ בבחירות 2015, עם האנשים שהובילו אז את הקמפיין, נמנו בין השאר ניר חפץ ושלמה פילבר,
שהפכו לידי מדינה נגד האיש שעבדו למענו אז ראש הממשלה בנימין נתניהו. אורן אהרוני חושף איך הפכו המסרים והאסטרטגיות מהדיונים הסגורים בהשתתפות השניים למסיבות עיתונאים, תשדירים פרובוקטיביים, הודעות לעיתונות שהופיעו אחר כך מילה במילה בישראל היום בדרך ל-30 המנדטים. הצעת חוק להתפזרות הכנסת ה-19. מי בעד, מי נגד? אני מברך את חברי הכנסת שנענו לבקשתי והחליטו היום על פיזור הכנסת. תחילת 2015. הסקרים מראים שנתניהו עומד להפסיד את האימור שלקח בהקדמת הבחירות. בוז'י הרצוג מתקרב לראשות הממשלה. 25 מנדטים למחנה הציוני. חודש לפני הבחירות ומבקר המדינה עמד להטיל פצצה. דוח חווה בנוגע להוצאות משפחת נתניהו. צוות הקמפיין כלל אז כמה מידי המדינה כיום. שלמה פילבר מנהל הסקרים והלוגיסטיקה, וניר חפץ שהיה איש הקשר לראש הממשלה ורעייתו. יחד איתם בכוורת אהרון שביב, האסטרטג הראשי, שרון דרטבה, איש הצללים, אופר גולן, דובר הקמפיין, בועז טמבלר שטיפל בסוגיות כלכליות ומבקר המדינה, מאיר סוויסה, גרילה ותיק V15, ארז תדמור, ניו מדיה ותחקירים, טופז לוק, אחראי פייסבוק, ואבי לרנר, אחראי דתיים לאומיים. להם צרף נתניהו את דוד שמרון ואת יעקב בורובסקי, בעברו עובד במבקר המדינה, ושותפתו שולי ישבול. רק בעיה אחת, ישבול היא חברת מפלגת העבודה, ועד לא מזמן היועצת המשפטית של הפריימריז במחנה הציוני. אז הייתי אומר, אוקיי, אז בואו נדבר על זה, כי זה עניין מאוד גדול. ביבי אמר לי, אתה מכניס לפה סוס טרויאני. הם שוחחו איתי קצת, אני חושבת שגם חלק מהעניין היה ההתרשמות שלהם ממני. למחרת גם התקנתי את בוז'י, זה היה ברור שהוא לא שפה רצות, זה היה ברור לגמרי. היא עושה הרבה מאוד פעילות ציבורית. ניר חפץ הוא מוציא לפועל, הוא לא הוגה, הוא לא יוזם. יש אנשים, אני מדבר מה היה בחלק שלנו, כן? זה ביבי ברמה האישית. מהרגע שבו ביבי אישר משהו, ניר היה מתעקש להיצמד לטקסט שביבי נתן. גם אם זה לא היה משנה משמעות, גם אם זה לא היה משנה את המלל בצורה משמעותית, זה היה מאוד מעניין לי לראות את זה. בפרק ה' בדוח המבקר הגדירו כבעל פוטנציאל הנזק הגבוה מבחינה ציבורית, לא משפטית. לפי הביקורת, בזמן שישראל מתמודדת עם משבר של בצורת קשה, סידר לעצמו ראש הממשלה פטור מיוחד לטובת מילוי בריכת השחייה הפרטית והשקיית גינות הנוי. הצוות שישב חשב על דרך לתקוף את הנושא. במישור הטכני לא הייתה לכאורה חריגה מהנועל. המסר הוא עבר מיד. ראש הממשלה יתקן את הטעון תיקון והדוח יהיה עוד פרק בספר הדוחות. לפני מסיבת העיתונאים הצוות יושב. מי נותן את הדגשים האלה? ביבי. ביבי יושב עם הטושים. הוא כותב, הוא מצייר, הוא מסביר, הוא עושה את העבודה לבד. הוא עמד על לוח בתוך לשכת ראש הממשלה, לקח טושים, אנחנו נראה את זה כך ונראה. יש לו, הוא רואה חזותית גם את הדברים. הוא רוב הזמן עם הטוש, כן. עם הטוש ועם לוח. כלומר, יש אנשי תקשורת, יש אנשי דוברות, יש אנשי איזה. אבל הוא קמפיינר על, כלומר, המוח המרכזי שחושב על הדברים, זה קודם כל הוא. יש משפט אחד שהתחיל שם, במסיבת העיתונאים. הפתיח כולל בחובו מספר זוטי דברים. אני צמד מילים האלה זה אני. לא מגרדים אפילו את זוטי הדברים. צמד המילים האלה, רק שאני אבין. אני אשם. בליכוד הבינו שצריך להסיט את האש. מה זה בליכוד? ביבי הבין. אמנם יש צוות יועצים ומומחים ואסטרטגים, אבל כמו שאמר לנו אחד מאנשי הצוות בשיחת רקע, בקמפיין בחירות, יועץ יכול רק להפריע לנתניהו. הוא יודע הכי טוב. זאת המומחיות שלו. לדלג מעל הפרשנים ולראות חיצים ישר לתוך בסיס התמיכה שלו, הבייס. זה גם מה שהוביל למהלך הבא. ראש הממשלה. מה אתה עושה פה? הזמנתם בייביסיטר? קיבלתם ביביסיטר. איפה הילדים? סרטון הביביסיטר נחל הצלחה, וצוות הדיגיטל של הקמפיין מנסה עכשיו לפתוח צוהר אל עולמו האישי של נתניהו, להראות את ראש הממשלה באור אחר. כל התוכן מופנה עכשיו לבייס שלו.
אתם בוחרים מי ישמור על הילדים שלנו. צוות הדיגיטל של נתניהו שלח הצעה להוסיף יותר תוכן אישי ומשפחתי. ונתניהו העלה כמה תמונות ישנות עם משפחתו, קצת במשרד, התאים את המסרים למדיה. אני עומד פה, כי אם אני עומד שם, יש טפטוף. הדרך שלנו להתגבר על המסע התקשורתי הכביר שמופנה אלינו, נגדנו, הוא רק באמצעות הרשתות החברתיות. סרטון הביביסיטר הביא בעקבותיו סרטונים נוספים שדיברו ישר למצביעים. לא בכל תנאי. ראש הממשלה, פרשת הדגים הרעבים. אבל אני מאכין אותם כל יום. ציפי לבני, לא יכולת להביא זה לחם שום תבליני, משהו שיש לי מה לעשות איתו? ואתה מוכרח ללמוד לחלוק עם הילדים האחרים. אחד הסרטונים שספגו הכי הרבה ביקורת היה סרטון ועדי העובדים. עובדי רשות השידור, חברת חשמל, הנמלים, יושבים עם החמאס. אני מושטפה אבו לוטי מחמאס עזה, אני בו בגלל ביבי. מעבירים אותך מושטפה. אתה יודע מה, אני אקח אחריות, מה זה חשוב איך הפיקו את זה? אני אחרי, ברגע זה שודר התשדיר האומללה והפוגני הזה. אתה השארת אותו מראש? בואו לא ניכנס לתהליך, אני אחרי. הצוות מכין הצעות ורעיונות, ואז עושים ישיבה גם איתו, והוא מאשר או לא מאשר. בסוף היום, הקמפיין הוא שלו. במקביל לכל אלה, עמלו קשה במטה ההסברה נגד קמפיין V15. בשביל תקווה מחליפים ממשלה? כן, תקווה. תנועת V15 ביקשה להחליף את נתניהו, ובצוות הקמפיין הפכו עולמות כדי לאתר תורמים מחול. מיד כנסו מסיבת עיתונאים. חברים, זה דף הפייסבוק הרשמי של המחנה הציוני. כולם עברו תדרוך, קיבלו דף מסרים ורקע. יש כאן קבוצת אנשים שרוצה להחליף שלטון באמצעים לא לגיטימיים. בצוות הקמפיין עולה תדריך ויוצאת הודעה לתקשורת. לפעמים היא באה כלשונה בישראל היום, אפילו בלי לתקן את שגיאות הכתיב. הנה לדוגמה, בהודעה לעיתונות ובישראל היום. מפלגת העבודה בראשותו של יצחק בוז'י הרצוג וציפי לבני מנהלים בחודש האחרון קמפיין עתיר משאבים הזוכה לשם V15. הקמפיין קורא באופן חד ונחרץ להחליף את השלטון ואת העומד בראשה. השגיאה אגב, במקור. באותה הודעה בכותרת נכתב פרשת העמותות 2, וזו הכותרת בישראל היום, פרשת העמותות 2. בזמן שפיל בראש המטה חותם באותו הזמן על תצהיר שאין קשר בין ישראל היום לנתניהו, צוות הקמפיין בתדריך הפנימי דווקא לא מכי שיש קשר. גם על הדברים האלה שלמה פילבר יעיד בקרוב כעד מדינה. מערכת בחירות נוספת, פרשת עמותות נוספת. אני מקווה שנוכל לשים סוף לפרשה הזאת, בקיצור לשים וי על וי 15, לגמור עם זה. The Prime Minister of Israel, his excellency. ואז אנחנו מגיעים לישורת האחרונה של הקמפיין. אחרי הנאום בקונגרס ועימות עם הנשיא אובמה, we have a practice of not meeting with leaders right before their elections. נתניהו מחליט סוף סוף להתראיין גם לתקשורת הישראלית. ראש הממשלה בנימין נתניהו, שלום לך. שלום לך יעקב. עשרה ימים לפני הבחירות, הוא סומך רק על עצמו, הוא סומך על הקריזמה של עצמו. הוא אומר, עכשיו אני רוצה בליץ של רעיונות. בואו תזוזו כולכם הצידה, אני עכשיו הולך להיות בחזית, אני יודע להסביר את הסיטואציה הכי טוב, שחברים, אם אתם רוצים לאבד את השלטון, אם אתם רוצים שהימין יאבד את השלטון, אל תצביעו לי. ימים בודדים לסגור את הפער הזה, שאם לא כן, ציפי ובוז'י, יהיו כאן ראשי הממשלה בישראל, בתמיכת הערבים. אתם עוד תקבלו את ציפי ובוז'י. תוצאה מזה, נקבל את ציפי ובוז'י. אתם באמת רוצים את ציפי כראש ממשלה ובוז'י הרצוג? באמת? החשש של נתניהו הוא שאם רק תהיה לריבלין איזושהי הזדמנות הכי קטנה לתת את הרכבת הממשלה לא לנתניהו, הוא יעשה את זה. לכן הוא צריך להיות כמה שיותר קולות על חשבון מפלגות הלוויין של הליכוד. למלא שיתוף הפעולה, המלא כגיבוי לראש הממשלה. אחת ההצעות של צוות הקמפיין הייתה לעשות תשדיר נגד כחלון. בצוות יושבים על תסריט, קמפיין כולנו. בסוף שורת הסרטונים נחשוף את הקמפיין ונאמר ההצלחות הן שלנו ולא של כולנו. החלק האחרון בקמפיין קשור לערבים. נתניהו מקבל בריף וירצה ביום הבחירות במסר הפחדה לבסיס התמיכה שלו. המצביעים הערבים מאים בכמויות אדירות לקלפי. עמותות השמאל מביאות אותם באוטובוסים. למי שיש זיכרון קצר, הנה תזכורת קטנה. שלום,
מדבר תת אלוף במילואים אפי איתם, חבר הליכוד. זו לא הפעם הראשונה שנתניהו והליכוד השתמשו בטריק הזה. שנת 2009, יום הבחירות, אפי איתם מצטרף לליכוד ויוצא עם הסרטון הבא. בשעות האחרונות הגיעו אל הידיעות שערביי ישראל הונחו להצביע למפלגת קדימה בהמוניהם. נשמע מוכר, לא? בהמוניהם, באוטובוסים. אני מבקש להודות לכם, אזרחי ישראל, שבאתם היום אל הקלפי להצביע עבורנו. הניצחון של נתניהו בבחירות הוא בעצם ניצחון על מפלגות הלוויין של הימין. החיצים אולי מופנים כלפי המחנה הציוני או לפיד, אבל קל המטרה ימני. זה הערבים הנוערים, זה מי ינצח את השמאל. ראינו את זה גם במשבר הגיוס האחרון. בקמפיין הבא ההבדל אולי יהיה בחסרונם של ניר חפץ ושלמה פילבר, שני עדי המדינה. את אותן שיטות בדיוק, סביר שנראה, גם בבחירות הבאות. השגנו ניצחון גדול לליכוד. עכשיו נדבר על נשים דתיות בצבא. גיוס נשים דתיות לצבא עמד בשנתיים האחרונות במוקד מסע פרסום תקיף של רבנים בציונות הדתית. על רקע המחלוקת קיימו אמש במכינה הקדם צבאית צהלי אירוע הצדעה לחיילות הדתיות. מאות תלמידות וחיילות פשוט שרו ביחד, וכתבנו רועי שרון, כמעט הגבר היחיד שם, היה. הדרך שלך, הן שרו אתמול במשך 3 שעות. חיילות במדים, חיילות על אזרחי, תלמידות במכינות קדם צבאיות ונשות חינוך. כולן דתיות, כולן תומכות בשירות צבאי. השירים שכל כך אהב, מבטאים את ראשי, זאת הדרך שלך. החיילות הדתיות שהתייצבו אמש בקיבוץ עין צורים, הפכו בשנתיים האחרונות למטרה עבור רבנים רבים בציונות הדתית. כולם כאן במכינה צהלי שמעו את הטונים המחריפים ואת כינויי הגנאי, ובמקום להיעלב, החליטו לשיר. שיגו לנו את הילדות, מגייסים לנו אותם לצבא, הן נכנסו יהודיות, הן לא יהודיות בקצה. ההתבטאויות האלה מבחוץ של הרבנים זה משהו שמחלחל, שמציק לתלמידות? ספק אם זה הדבר שישפיע על הבחירה שלהם, אבל אני חושבת בסופו של דבר, כמו כל חייל, כל מי שעשה את הדבר הזה ואת ההקרבה הזאת של השנתיים המטורפות האלה, יודע שהוא רוצה להסתכל אחורה, אבל לדעת שעם ישראל מאחוריו. לא תמיד הם מרגישות שעם ישראל מאחוריהן. 2,700 צעירות דתיות התגייסו לצה"ל בשנה האחרונה, מתוך כ-7,000 בוגרות של החינוך הדתי. מספרן גדל משנה לשנה, מה שגורם למבוכה בקרב גורמים בזרם החרדי-לאומי. הצעירות האלה מרגישות נחוצות, משמעותיות, מובילות ושותפות למוקדי עשייה ומוקדי השפעה של מדינת ישראל. לשם הן מכוונות, מתוך תחושה של שליחות, מחויבות דתית וגם מחויבות נשית. שעה אחרי צאת השבת הן הגיעו למכינה צהלי, המקום שבו שכנה בעבר ישיבת הקיבוץ הדתי. עשרות אלפי שקלים השקיעו בהפקה המוזיקלית, ולמרות הטון החיובי של כולן פה, איך שלא ננסה להסתכל על זה, האירוע הזה כולו הוא אירוע מחאה נגד הרבנים שהחליטו להילחם בגיוס אנשים. מי שרואה מרחוק את התנועה הזאת, זה נראה כאילו תנועת מרד. ומי שמסתכל לעומק רואה שזה בדיוק ההפך. זה מה שהבנות הדתיות שהולכות לצבא היום עושות. הן מפרשות בדרך שלהם את הערכים של הבית שלהם, של הוריהם. הן רוצות לעשות את זה, הן על זה, ואנחנו איתם. החיילות הדתיות מתגייסות בהמוניהם, והאירוע הזה הוא בדיוק כזה. הוא אומר בצורה חד משמעית, אנחנו פה כדי להישאר, אנחנו נמשיך להתגייס, אנחנו מבינות שצהל צריך אותנו. שירה עם התרגשות זה שירה אחרת. אז תתרגשו. מאוד. את הולכת להיות חיילת? בעזרת השם, מה אתה חושב? תגידי, את שומעת את כל ההתבטאויות של הרבנים בחודשים האחרונים, זה משפיע עלייך, זה מטריד אותך, את אומרת אולי אני אחשוב, אולי בכל זאת שירות לאומי. לא ראית פה, אני הולכת בדרך שלי. יהיה טוב, בעזרת השם.
עמית לוי צפויה להתגייס בסוף השנה. לאירוע אתמול הגיעה עם אמה, חברת הכנסת אליזה לוי, ששולחת מסר ברור לרבנים. די עם המשפטים האיומים, אתם הורסים לנו דור שלם, אתם הורסים את הדור שלנו, זאת לא הדרך, אתם רוצים, תבואו לכאן, תתמודדו, תספרו, תדברו, אבל מה זה, מה קרה לכם? זה ציונות דתית? שלום, זה נראה יפה, נכון? גם שרות יפה, כן, נראה מרשים. וגם הרעיון. עלי עוצמה, כן. טוב, היום הטמפרטורות יתחמו ב-6 עד 10 מעלות. ברור, כי את ממשיכה בדרך שלך. זה הלך, כן, בדיוק. זהו, מחר זה יהיה גרוע אף יותר, עוד עלייה בטמפרטורות, אבל ככה, קצת בשביל לצנן את האווירה, תראי את התמונות האלה מברזיל. זה אירוע שהיה ביום שישי האחרון, פשוט לא יאמן השיטפונות שיש שם. את רואה את המכוניות? הן צפות, כן? כאילו הן סירות, כאילו הן עניות ששתות להן שם בפנים. זה בגלל כמויות אדירות של משקעים שירדו שם. ירדו שם 300 מילימטרים בפרק זמן של שבועיים, כשאמורים לרדת 140 מילימטרים במהלך כל החודש. בשבועיים ירד כמות כפולה ממה שאמור לרדת בחודש שלם, וזו התוצאה. אז אנחנו כמובן רחוקים מאוד מהתמונות האלה, ואפילו ממעט גשם. בואי נראה את החסות ונעבור אלינו. התחזית משודרת בחסות פלס דיור מוגן רעננה מקבוצת עזריאלי, המציעה לדייריה מגוון אפשרויות דיור במתחם המשופץ. אז אנחנו עם עלייה בטמפרטורות, ואנחנו מרגישים את זה היטב, גם בלילות, כבר לא כל כך קר כמו שהיה לנו בשבוע שעבר. 14 עד 16 מעלות בערים, 16 גם לאורך מישור החוף, 16 גם בצפון הנגב, 22 מעלות באילת. רוחות מזרחיות ערות בעיקר בצפון. מי שגר באזור הערים יודע שהרוחות המזרחיות האלה זה לא משהו, זה יוצר תחושה מאוד לא נעימה. הרוחות ממשיכות להיות מכיוון מזרח, דרומיות מזרחיות, צפוניות מזרחיות, לא חזקות, אבל האוויר מאוד מאוד יבש, ומחר למעשה מגיע אלינו השרב שלקראת ערב הוא יישבר, ואז יכול להיות גם אובך. אז הנה הטמפרטורות למחר, מזג אוויר חם מהרגיל עד שרבי, במקומות שזה מעל 27 מעלות, זה כבר כמעט שרבי, 25-27 מעלות בהרים, כשהטמפרטורה לתקופה הזאת אמורה להיות 10 מעלות פחות, לאורך מישור החוף מחר 30 מעלות, בצפון הנגב 34, באילה 32 מעלות, כי שם הרוחות קצת יותר דרומיות מזרחיות, והנה מה שצפו לנו בימים הקרובים, אנחנו מרגישים שזה אביב, כי זה כן משתנה בכל זאת, מחר עוד עלייה בטמפרטורות, כמעט שרבי, חם מהרגיל עד שרבי, שלישי כבר הירידה של ממש בטמפרטורות, אבל גם הירידה, גם אחרי הירידה, זה יהיה חם מהרגיל, רביעי, חמישי, שישי, ממשיך להתחמם גאולה. וואו, זה נראה ממש... ממש חם. אל תנקו כלום, אין מה. זה נראה. תודה רבה, שרון. תודה. התחזית משודרת בחסות פלס דיור מוגן רעננה מקבוצת עזריאלי, המציעה לדייריה מגוון אפשרויות דיור במתחם המשופץ. סיימנו, מערכת כאן חדשות ממשיכה להתקן כל הזמן, כאן בטלוויזיה, ברדיו, ברשת בית ובדיגיטל, חפשו כאן חדשות בפייסבוק ובטוויטר, או באפליקציה יישומון של כאן. ב10:30 תהיה כאן רומי נוימרק עם חדשות הלילה, ועכשיו, הערב יהיו כאן ירון ברובינסקי, להתראות מחר.